כי אני חושב שאין שום תהייה. הזמנתי המבורגר שחור, לא שרוף, שחור. חבר'ה, ההמבורגר הזה יהיה מטורף. הנה הוא כאן, קצת רטבים. אוקיי, קוראים לו המבורגר לאמיצים בלבד, וזה כי הוא חריף. אני לא טוב עם חריף, כי אני חושב שאין שום תהייה. אומיי, אני לא יכול לעשות את זה, אני נשבע לכם, אני לא יכול לעשות את זה. הריח של זה הורג אותי, אומייגאד, מה זה הפלפל הזה? הפלפלים, יש פה גם נקניקיות, הפלפלים יותר גדולים מהנקניקיות. בוא נשים על זה מיונז, אולי זה יטשטש. ממה הלחמניה עשויה? אני לא יודע מה אני אוכל בכלל. אני חושב שזה ההמבורגר הכי טעים שאכלתי בחיים שלי. ההמבורגר נוזל, אני לא יודע אם אתם רואים את זה. בדרך כלל אני לא אוהב חריף, אבל הפלפל הזה הטעים. 9 מתוך 10. תמיד מעניין לאכול משהו חדש, משהו מוזר כמו לחמניה שחורה עם פלפלים ונקניקיות והמבורגר בפנים.